קורה? מה נשמע? מה קרה? אין כל כך פיקח לסרטון, אבל אני רק טיפוטה מורטיס. הסרטון הזה הולך להיות פשוט סרטון רנדומלי, שבסרטון הזה אני הולך להגיד לכם להירשם לי לערוץ. זה ערוץ חדש, ואני ממש אשמח אם תירשמו לערוץ ותעזרו לי להגיע ל100 סאבים. אני רוצה להגיע ל100 סאבים לפני סיום החודש הזה, כי אני הולך לעלות סרטון כל יום עד שאנחנו פשוט נתפרסם ותהיה קהילה לערוץ הזה. אז אני ממש אשמח שתירשמו לערוץ, ואתם... רגע. ואני אראה לכם את הסקינים שלי בברול סטארס. ואם בא לכם, אתם יכולים לבוא לשחק נגדי, לעשות נגדי 1 על 1. אני באמת חושב שאני די טוב, אז אפשר לעשות 1 על 1. וזהו, שימו לייק ותירשמו לערוץ. יאללה. נתראה.